כמעט כל מי שהופיע בפני ועדת גרמן הסכים שהבעיה המרכזית במערכת הבריאות היום היא התחזקות הרפואה הפרטית והחלשות הרפואה הציבורית. הוועדה עדיין לא סיימה את עבודתה, אבל ההדלפות שיוצאות ממנה מעלות את החשש שהיא לא תצליח להביא את השינוי הרצוי. רמי עדות, ראש תחום הזכות לבריאות באגודה לזכויות האזרח, שלום. שלום, שלום. יש לכם הצעה, נכון? כן, יש לנו הצעה. הצגתם אותה בפני ועדת גרמן? הצגנו אותה בפני הוועדה. אז קודם כל, מה אתם שומעים שיוצא מהוועדה? משהו שאתם לא אוהבים? כן, קודם כל, הוועדה הזאת, מטרתה הייתה חיזוק הרפואה הציבורית. לזה היא הוקמה. שלכן היא הוקמה. הוקמה, צריך להזכיר, כבר בחודש יוני של שנה שעברה. אנחנו טוענים שכבר תנאי הפתיחה שלה לא היו הולמים. המדינה הייתה צריכה, כלומר הממשלה הייתה צריכה לבוא ולומר, נכון, מערכת הבריאות הציבורית סופלת משחיקה שמאז 98 של תקציבים, אנחנו נבטיח לה את תנאי הפתיחה כדי לחזק אותה. בואו תראו לנו איך אפשר לעשות את זה. היו צריכים להתוות להם את הדרך המרכזית ולתת למומחים לחשוב מה הם יכולים לעשות. אבל מה שבעצם נעשה זה שפתחו את השולחן לחלוטין, אמרו להם תדונו בכל נושא שאפשר, התווספו עוד ועוד נושאים, וכרגע כמו שזה נראה מההדלפות זה פשוט משמש של רעיונות ותוכניות. אבל תשמע, לא היו מקימים ועדה אם היה כסף. אם יש כסף, תשים 10 מיליארד שקל נוספים שנה ותפתור את כל הבעיות. העניין הוא שהסמיכה קצרה והעוגן קטנה ואין כסף. רוצים לראות איך לחלק את זה מחדש, ולכן צריך לעשות משמש. אני לא חושב שהנחת המוצא היא שאין כסף. אני חושב שהשאלה לאן הכסף הזה הולך. אם נחשוב רגע על הציבור, הציבור משלם על מערכת הבריאות שלו. הוא משלם בעצם בשני נתיבים מרכזיים. האחד זה דרך המיסים, מס הכנסה ומס בריאות, והשני זה באופן פרטי. השאלה, כמו שאנחנו רואים את זה, היא לא איך להגדיל את הנטל על הציבור, היא לא איך לסחוט עוד כסף, אלא איך לשנות את המינון ביניהם. כיום אנחנו משלמים קרוב ל-40% מהעלות של מערכת הבריאות, אנחנו משלמים מהכיס הישיר שלנו, כהוצאה פרטית. אגב, זה יותר מאשר פעם? הרבה יותר מאשר פעם, והרבה יותר מאשר ארצות אירופה המערבית המתוקנות. שהציבור מממן 40% מהוצאות מערכת הבריאות. אז תגיד לי עכשיו, זה זמן נכון להתחבר להצעה שלכם? כן. אז קודם כל אנחנו אומרים דבר כזה, דבר אחד פשוט, כי אני חייב לומר קודם כל, המציג איננו רופא, אני לא מייצג שום אינטרס. מה שחשוב אני חושב לכל אדם כשהוא מגיע למערכת הבריאות, זה אמינות, הוא רוצה לדאוג לעצמו, לדעת שהרופא יטפל בו, לא מתוך שיקולים של רווח, אלא כדי לדאוג לו. והשני זה שגם לחברו, כלומר שגם העני, החלש, הקבוצות המודעות, זאת אומרת, המוטיבציה המוסרית והמוטיבציה האישית. בסופו של דבר רק מערכת בריאות ציבורית יכולה לתת לך את זה, וכל ההצעה שלנו הייתה איך מעבירים משאבים מהרפואה הפרטית אל המערכת הציבורית בדרך הכי פשוטה וקצרה. הדרך הכי פשוטה וקצרה זה קודם כל להחזיר את קופות החולים הביתה. כלומר, במקום שקופות החולים יהיו מין סוג של גופים עסקיים שמחזיקים בתי חולים פרטיים, שמשווקים לנו ביטוחים פרטיים, לאסור את זה, להחזיר אותם בחזרה למערכת הבריאות הציבורית. אחר כך, לקחת את הכסף שהיום אנחנו מוציאים המון כסף על הביטוח המשלים, שהוא בעצם סוג של ביטוח פרטי במסווה, ולהעביר אותו למערכת הבריאות הציבורית, מתוך מטרה אחת. אם אני הולך לקחת את הכסף שהיום אני מוציא, למה אני מוציא מהכיס? כי אני חרד. אני מרגיש שלא יהיה לי את הפתרון שאני רוצה במערכת הציבורית. צריך לקחת את הכסף הזה, להחזיר אותו למערכת הציבורית ולהבטיח לציבור שהוא יקבל שם את השירות שהוא צריך. אתה מדבר על הביטוחים המשלימים של קופות החולים או על הביטוחים הרפואיים החיצוניים שגם אותם קונה הציבור במיליארדים? בראש ובראשונה... שאגב, זה שני אנשים שעומדים על אותה בלטה, נכון, ויש על זה עכשיו בביקורת. אנחנו באמת, אני חושב, אולי הגוף היחיד שבא ואומר, מנקודת מבטנו המלך הוא עירום. זאת אומרת, הביטוחים האלה של הקופות החולים, הלכאורה ציבוריות, הם הדרך המרכזית, דרך המלך שדרכה הרפואה הפרטית נכנסת למערכת. איתם צריך להתמודד. הם שורש הבעיה, כמו שהשר"פ, שנדון הרבה, הוא בעצם מהו? רפואה פרטית בלב המערכת הציבורית. אנחנו רוצים לעשות הפרדה. אנחנו לא רוצים לאסור על אף אחד לקנות ביטוח פרטי אם הוא רוצה, ולא לאסור על אף אחד ללכת לרפואה פרטית. אבל הערבוב הזה שבו אני מגיע לרופא המומחה שלי בקופת החולים, ואני לא יודע אם במשפט הבא שלו הוא לא יציע לי לבוא אליו במסגרת מרפאה פרטית, בעצם מתעניין יותר אולי בכסף שלי מאשר בבריאות שלי, סליחה מכל הרופאים, אבל זאת בדיוק הבעיה. איך להחזיר אותו להיות מה שהוא באמת רצה להיות, רופא ציבורי. אבל עדיין, אם אתם לא רוצים לעצור ולמנוע מאיתנו לקנות את הביטוחים הפרטיים,
איך תעבירו את הכסף של הביטוחים המשלימים למערכת הבריאות? תראה, יש סתירות פנימיות. הסתירה היא בעצם, הסתירה הפנימית היא לא שלנו, הכסף הזה הוא כסף ציבורי. אשכרה סתירה פנימית ענקית במערכת, אתה כן, צודק. עכשיו, השאלה היא כזאת, הביטוח המשלים הוא בתוך החוק, הוא בתוך חוק ביטוח בריאות ממלכתי. הממשלה, משרד הבריאות, כל פעם מאשר מחדש לקופות לגבות את הכסף. אפשר להפוך אותו לכסף ציבורי, זה ניתן. חצי מהכסף הזה, כמעט 3 מיליארד שקל, מעל 3 מיליארד שקל, הולך בעצם לבחירת רופא וחוות דעת שנייה. אפשר לתת את זה במערכת הציבורית לכולם. זה לא חייב להיות עוד משהו שאני חייב להערים על מישהו ולהתקדם לפניו בתור. אפשר לתת את זה לכולם במערכת הציבורית. טוב, מה שנותר לנו זה להמתין לפרסום מסקנות ועדת גרמן, אבל יש לי תחושה שהולך להיות הרבה בלגן עם העניין הזה. רמי עדות, תודה. זאת רק ההתחלה כנראה. לגמרי, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה. כ-150,000 בני נוער בישראל מוגדרים